ישראל 2023. כולם נלחמים בכולם. חילונים מול דתיים, יהודים מול ערבים, ימנים מול שמאלנים. אבל יש מקום אחד שמחבר בין כולנו. יד שרה. ועכשיו יד שרה צריכה את התרומה שלכם כדי להמשיך להתנדב ולהילחם יחד למען הבריאות של כולנו. לתרומות חפשו יד שרה בגוגל. או חייגו כוכבית 6444. ממש ביחד עשינו את זה. זה מקסים.